שלום, ותרנות 10 ואחרון. האם אני יכול לבנות על ותרנות של הזולת? כלומר, להשתמש בכלי שלו בלי הסכמתו. תשובה בשני תנאים. תנאי ראשון, שהוא לא פה בסביבה כדי שאוכל לבקש ממנו רשות. תנאי שני, שאני בטוח 100% שהוא מסכים. או לפחות שזה דבר שבנוהג שבעולם כל האנשים רגילים לוותר על הדבר הזה, כיוון שאני מחזיר למקום ואני לא מקלקל ואני לא מחלה וכו' וכו'. עד כאן הסתמכות על ותרנות הזולת.